ערב טוב, שלום וברכה לכל הצופים בבית. אנחנו נמצאים בעוד ערב מיוחד של המחלקה למורשת ישראל בעיריית ירושלים. במסורת הרבת שנים במחלקה למורשת ישראל, גם השנה, למרות המגבלות, אנחנו לא מוותרים ומקיימים את הערב המיוחד, ערב שירי קרליבך, במלאות 26 שנים לפטירתו. סגנונות רבים קיימים בספריית המוזיקה היהודית. אלה הבאו מארצות המזרח, ואלה הבאו מארצות המערב, ואלה מבית היוצר בארץ ישראל. אבל יש סגנון אחד מיוחד, סגנון שקיבל מדף משמעותי בספרייה היהודית, הינו שירי קרליבך, סגנון מוזיקת קרליבך. קצת על רב שלמה. רב שלמה, שנולד בברלין ב-1925, עם התחזקות הנאצים באותו בגיל 6, עבר עם הוריו ואחיו התאום אליהו חיים לאוסטריה, ומשם לליטא, ובתוך המלחמה הקשה הצליחו משפחת קרליבך להגיע לארצות הברית. הרב קרליבך, חסיד חב"ד במשך שנים רבות, החליט למצוא חסידות חדשה בדרך המוזיקה החודרת לנשמה, דרך הניגון, דרך השיר, החוזר על עצמו פעמים רבות עד לסוג של דבקות. לאחר שעלה לארץ ישראל, התיישב במבוא מודיעין ביחד עם חסידים רבים, ורבים רבים החלו להתקבץ סביבו. חסידות קרליבך הלכה וגדלה, אנשים היו יושבים במעגלים, הרב קרליבך היה שר ומנגן בגיטרה, והחברים היו יושבים סביבו ושרים את שיריו. עיקר דרכו החסידית הייתה סביב אהבת הרע, הקשר החזק בתוך עם ישראל, וכמובן השמחה. הקשר לא ניתן היה להתיר. הקשר של עם ישראל עם אהבת התורה והדבקות לבורא דרך התורה והמצוות. רב שלמה קרליבך העביר המון מסרים דרך הסיפור והניגון יחד. עם השנים לחניו אומצו בתוך קטעי התפילה, שאלפי מתפללים, מתפללי עם ישראל, רואים בתפילת קרליבך כסוג של מאורע חגיגי, שבת חתן, שבת בר מצווה, שבת מברכין וכדומה. הערב יעלו ויבואו האומנים יונתן רזאל ואהרון רזאל, חיסקי סופר, יצחק מאיר, ביני לנדאו, ישראל נחמן, נפתלי קמפה, דביר שפיגל ואחים שילץ, וכמובן תזמורת לאהבה שתלווה את האומנים. תודה מיוחדת לראש עיריית ירושלים, מר משה לאון, לשר זאב אלקין, לאגף לתרבות יהודית בראשות הרב איטיאל ולמפקח הירושלמי אריה פרומן. תודה לצוות המחלקה, למחזיק תיק מורשת ישראל מר אריה קינג, לצוות ההפקה של הערב הזה עמותת שיר לשלמה, וכמובן למערכים שלנו היכל פיס תרבות ואומנות פסגת זאב ירושלים. תודה רבה, המשך האזנה נעימה וערב טוב לכולם. אוקיי, רבותיי, אני בטוח שאתם כולכם גדולי עולם מקובלים, אז מי אני להגיד לכם, אבל במקרה השם של החודש הזה הוא מר חשבון, וכמה מקובלים היו אומרים רם חשבון, אבל איכשהו המילה חשבון, כך אמרו כל הצדיקים גדולי המקובלים, באה מלשון רכוש מרחשן סיפטה, זה עוד לא שום בגמרא. מרחש, רכישה, ועומק עומק הלב. כלומר, מה יהודי עושה בחודש מרחשון? זה החודש היחידי אצלנו שאין שום יום טוב, איכשהו. בגלל שהחודש הזה מחכה לביאת המשיח, שהוא המשיח, המשיח בעזרת השם יחנך את הבית השלישי בחודש מחשבון.
מה היהודים עושים בחודש מחשבון? הם עוד מרחשים בעומק הלב את כל התפילות של ראש השנה ויום הכיפורים. כלומר, מה יהודי יעשה אחרי הקפות ושמחת? הוא הולך הביתה ושוחרר את הקפות? לא. הוא עוד שענה השם הושיענו. מה יהודי יעשה אחרי השנה רבה? כבר על כל השנה הוא אומר, אדון המושיע, בידך אינו הושיע. Far too many, leave she big day.
ערב טוב לכולם, צופים וצופות, יקרים ויקרות. שמח להיות כאן חלק ערב זה לזכרו של רב שלמה קרליבך, שפתח פה לכל האומנים שיופיעו במהלך הערב. פתח מאוד גדול לעולם הניגון. זה מה שלי הוא עשה, ובזכותו אני נמצא כאן היום לשיר לכם ולשמח אתכם. שיהיה לעילוי נשמת רב שלמה קרליבך. אדיר הוא, אדיר הוא, אדיר ונביתו וכאב ונביתו וכאב. 1, 2, 3, 4. יבנה ביתו בקרוב.
ימיני מחוהי ומשמאלי גבריאל ומלפוני אוריאל ומאחורי רפואל ויעל רואשי ויעל רואשי שכי בשם השם אלוהי כי יזרום מימיני מחוהי ומשמאלי מבורך לכולם. ברוך השם, זכיתי כבר כמה שנים להשתתף באירוע. אירוע מרומם מאוד. 26 שנה. ממש יוד כיבב כאל רב שלמה קרליבך. הניגונים שלו, החידושים שלו. רב שלמה עדיין חי, חי. ברוך השם, המעיינות שלו מגיעים לכל קהילה ברחבי העולם, ברוך השם. לכל מקום בעולם אפשר לשמוע, כשאתה אומר קרליבך אתה מקבל כניסה. ספרדים, אשכנזים, דתיים, חרדים, מזרוחניקים, חילונים, אפילו גויים. אשרינו שזכינו בדור כזה, שהיה לנו מישהו כמו רב שלמה, שיחמם לנו קצת את הלב ויאיר לנו את הדרך, את הפרוסדור הזה שכולנו באנו לעבור בעולם הזה. שנזכה בעזרת השם לתחיית המתים בקרוב בימינו, אמן. מוישה וירון שמומומל בק
קורא שמה רבה. קורא
יחיזה. Hashem, lama bul yashav, vayeshev Hashem, melech, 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 melech le'olam. תודה רבה לכם, תודה רבה. הרב שלמה קרליבך. אולי אני תקרא לי שלמה לב, כמו שאני אקבל לך. הרבה יותר נוח לי, יותר נעים לי. שלמה, כמו שישראל אמר קודם, אתה רב, הרב שלמה קרליבך. אתה זמר, הרבי המרקד. כן, כמו שאתה מזמר. בוסה שטובי, מוי ווי. מוי ווי, אתה מחייך. ואנחנו ראינו אותך בהרבה מקומות כאן בארץ, והרבה הרבה מקומות בעולם. תמיד רואים אותך עם קבוצה גדולה של בחורי ישיבה ו-או היפיז. מה אתה בעצם עושה? אתה רב, אתה זמר, מורה? אני אגיד לך, אני יהודי שמחפש את אלוקים, מחפש את עם ישראל, מחכה לביאת המשיח, מחכה ליום שכולו שבת. אני יהודי ששמח לראות כל יהודי בעולם, ואני בעצם שמח עם כל בריאה, אפילו שמח לראות כלב חתול. אני שמח לראות את השמיים, אני שמח לראות אתכם. אתה שמח כל הזמן. הלוואי, הלוואי. הלוואי. כל שנה באירוע של רב שלמה, לא זכינו להכיר אותו, אבל כל שנה אנחנו, יצא לנו להתבטא בביטוי הזה, שאומר, תשירו איתנו, תהיו איתנו, תשירו איתנו. השנה לצערנו זה לא כמו כל שנה, ואתם לא נמצאים פה מולנו כדי לשיר איתנו, אבל עדיין אנחנו מבקשים מכם, אתם נמצאים באזורי הנוחות שלכם, כל אחד רואה את זה מהבית, מהספה, אתם לבושים איך שנוח לכם, ואתם יכולים לשיר ולרקוד, אז תשירו איתנו בכל מקום שאתם. Didi dai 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 do moi do do Didi dai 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 do moi do do Didi dai do Didi da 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 Oh,
די די di dai dai da dai da dai da dai da dai dai da dai da dai dai da dai da dai da dai da dai da dai dai da dai da dai da dai da dai dai da dai da dai dai da dai da dai da dai dai da dai da dai da dai da da
בכל הלילה. תודה רבה, אנחנו השיר איתי. Yeah.
לכם, תודה רבה לכם, חברים יקרים, שישנם פה עמנו ושיהיו פה עמנו. גוט יוצאית, גוט יוצאית, גוט יוצאית, גוט יוצאית. בטח אתם זוכרים, חברים יקרים, שבכל השנה כולה, בכל החגים, יש מועדים, אפילו בחודש שבט יש לנו את ט"ו בשבט, כן, חנוכה, כל החגים יש מועדים. אבל חודש חשבן הוא חודש נקי, בלי שום מועד. אז ברוך השם, יש לנו את היום טוב של הרב רב שלמה, שגם הוא נפטר מן העולם בחודש חשבן. ואנחנו רוצים להגיד לך, רב שלמה, לפני 26 שנה עלית למרום, אנחנו מתגעגעים אליך, וכמובן תודה רבה לכל מי שמארגן את הערב הנפלא הזה, לעיריית ירושלים ולכל הנפשות הפועלות, ולתזמורת להבה יצא מן הכלל. תודה רבה לכם, מחיאות כף, אני בשם הקהל. אוקיי, נשיר, ואני בחסדך, איפה מענה. ואני בחסדך בוטחתי, יוגה ליבי בישור עושך. וכך אמר דוד המלך לפני הקדוש ברוך הוא, אני כל כך בוטח בך, אני בחסדך בטחתי, עוד לפני, עוד לפני, עוד לפני שאתה תעזור לי ותושיע אותי, יגיע ליבי בישועתך. And the matter said what the King David says, ani bechazdecho, bechazdecho batachti. I so much trust you that you will help me. Long before you help me, long when it's still dark, when it's still bad, I am already rejoicing. Yagere velibi mishuatecha. בחסדך בוטחתי, נאהב אני בחסדך, בחסדך בוטחתי. יוגל יוגלי יבי בישוע שכו, בחסדך בוטחתי, נאהב אני
We'll be right back.
loy sho תודה רבה לכולם, בכל מקומות משוותיהם. תודה רבה.
ולא
המושב בין 50 הבתים נחרב כמעט לחלוטין. לברוח, לברוח! לפנות, לפנות, מיידי, מיידי. היישוב עולה באש, לא אמנו. We came with the first people that came to settle here with Rav Shlomo. I came here for Shabbos on Chol Moed Pesach 39 years ago, and I came back the next week and I never left. I was born and raised here. I moved here when I was 6 or 7 years old. We loved growing up here. There's a sense of real closeness and everybody really knows each other, which you don't find pretty much any other place. There was a first batch of festivals in the end of the 90s, and then again from 2005 till this last Pesach. It's just a beautiful experience. I got a call from my daughter that there's a fire on the Moshav and they're taking everybody off the Moshav and that I shouldn't go home. We heard houses started to burn on fire. And it was excruciating, the thought of losing your home. The moshav burning up. The fire service has already determined it's arson. When I saw the place in such destruction, like as though a bomb was dropped, like it was a war zone. Pretty much everything we have is gone. And I thought, how can you rebuild when the destruction is so great? Brothers, sisters, friends, everybody, whether you know us, whether you don't know us, please help us rebuild this beautiful, gorgeous community. I want to thank all the kind people who have given and donated to help rebuild Moshav Mevo Modim. Every penny, every dollar, it helps. And we are so thankful and grateful. Thank you all for all the goodness and kindness and for your giving. We thank you from the bottom of our hearts. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. I can't wait to get home. ערב טוב לכם, צופים וצופות מהבית, מרחוק. היום הוא ערב תזיין למר חשבן, ואנחנו ביום זה, בערב זה, מציינים 26 שנים לפטירתו של רב שלמה קרליבך, שאי אפשר לחשוב על המוזיקה היהודית ועל התרבות היהודית בימינו, בדורנו, מבלי לחשוב על רב שלמה קרליבך, שאין ספק שטבע את חותמו על המוזיקה ועל התרבות היהודית, כפי שמעטים מעט זכו לטבוע את חותמם. כמחזיק תיק מורשת ישראל בעיריית ירושלים, ראיתי לנכון שאת יום פטירתו אנחנו נציין בצורה משמעותית מאוד. וגם בימים כשכאלו, כמו ימי הקורונה, שבהם נהוג לצמצם טיפה ולהשקיע מאמץ יותר ברמת השכונות, ברמה הלוקלית, אז לאומן כזה, או רב אומן כזה, מטאור כמו הרב שלמה קרליבך, אין מקום לצמצם, כי השירה שלו כל כך הייתה ידועה ורחבה, והגיעה לכל שכבות האוכלוסייה בישראל ובעולם, בתפוצות כולם. לכן אנחנו מקיימים את הערב הנכבד הזה לכבודו, לכבוד יום פטירתו. המחלקה למורשת ישראל שמחה מאוד שגם בימי הקורונה, החל מראש חודש אדר וכלה בפסח והקיץ וכל חודשי אלול ותשרי, ועד לשבוע שעבר כשציינו בי"א במר חשוון את פטירתה של רחל אמנו, עשינו את המאמץ הגדול ביותר, ככה שאת השירות הזה של הנגשת מורשת ישראל לכל אורך השנה לא נפסיק, לא נצמצם, ומתוך שאיפה שבקרוב בימינו, ממש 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 בקרוב, נזכה לראות אתכם פה איתנו באולמות המלאים מפה לאוזן, ולא בשידורים ברשתות בטלוויזיה, אלא ממש מופע לכל דבר עם קהל שצמא לשמוע ולינוק את התרבות והמורשת הישראלית והיהודית.
26 שנה, לפני 26 שנה נפטר רב שלמה קרליבך, אבל מי שמכיר את שיריו יודע שירושלים הייתה לא פעם חלק מרכזי בשירים שלו. ועד היום אין כמעט בית בישראל שמציין בערב שבת את השירה היהודית בלי לפזם או בלי לזמר ולנגן את אחד ממנגינותיו או שיריו של רב שלמה קרליבך. כסגן ראש עיריית ירושלים אני מודה לכל אלה ששותפים איתנו. בראש ובראשונה, האכסניה, היכל פיס לתרבות ואומנויות פה בשכונת פסגת זאב, שמארחים אותנו פה, ובעצם האירוע הזה חונך את האולם הזה כאולם שבו מקיימים אירוע שמשדר ומפה צופים בנו בכל הארץ ובכל העולם. אז תודה לכם, היכל פיס לתרבות ואומנויות פה בפסגת זאב. שותפים נוספים כמובן, זה האגף לתרבות בעיריית ירושלים, ובראש ובראשונה מנהלים יורם ברוורמן, ידידי וראי יהודה נפתלי, וכמובן הזמרים והאומנים ששותפים איתנו היום בערב הזה, וכאן, מכאן אני מבקש לבשר, שאנחנו בשנה הקרובה, שנת 2021, שנת התקציב הבאה, שמנו למטרה להגדיל את תקציב המחלקה למורשת ישראל, מתוך הבנה שהציבור בירושלים צמא דווקא לתרבות הזו, לתרבות של רב שלמה קרליבך ודומיו, תרבות יהודית שורשית. אנחנו לא צריכים ללכת לראות בשדות זרים, אנחנו לא צריכים להביא תרבויות זרות ושונות ומשונות, יש לנו תרבות שאנחנו גאים בה, תרבות שהחל בה אברהם אבינו. אנחנו בין פרשת לך לך לבארה, ואנחנו בפרשות האלו בעצם קוראים על יסודו של העם שלנו, זרע אברהם, יצחק ויעקב. מפה אנחנו יונקים מהשורשים הללו, יונקים את התרבות והמורשת שלנו, וכפי שאמרתי, אני מבשר לכם פה, שבשנה הקרובה אנחנו נגדיל תורה ונאדירה, ונגביר עוד יותר את מורשת ישראל לתושבי ירושלים, ובעזרת השם גם לכלל תושבי ארץ ישראל והעם היהודי בתפוצות. תודה רבה לכם שוב, לכל מי שעוסק ועסוק ברגעים אלו ממש, בהנגשת המורשת הישראלית לכולם באמצעות בערב זה, ערב שכולו לכבודו ולזכרו של רב שלמה קרליבך. תודה רבה. ובנוסף לתודות בתוך עיריית ירושלים, אני חייב להודות גם למשרדו של השר זאב אלקין, ובראש ובראשונה לרב איתיאל בר לוי, אשר שותפים איתנו במימון ובהפקת האירוע הנכבד הזה, ובעזרת השם נתראה תמיד באירועים משמחים שכן אלה. תודה רבה. הוא גדל בברוקלין והתחנך במה שמכונה ההיי קלאס החרדי, מישיבת לייקווד של הרב קוטלר עד חסידות חב"ד. רבי שלמה היה תלמיד חכם לא מבוטל כלל. רבי שלמה, לילה בירושלים, יושב בביתי בנחלאות וכותב לך. לא נחת לרגע, רבי שלמה, בשעה כזו היית חוזר מהופעה עם כמה חברים, ממשיך איתם למלון ולומד עד השעות הקטנות של הלילה. אחר כך מתקשר לכמה חבר'ה שלך מסביב לעולם, כאלה שצריכים מילת עידוד או נחמה. זה אתה חזרתי משבע ברכות, שרנו שם כל הלילה שירים שלך. אתה בטח יודע, כל העולם היום שר שירים שלך. היו שם איזה 100 ישיבה בוחרז. גוואלד, איך ששרו, שפחי כמים. שפחי כמים ליבך, נוכח פניך. שפחי כמים, כמים ליבך,
שכח בני השם. מה הסוד שלך, רב שלמה? כולם היו מנסים להבין אותך, לפצח אותך. כותבים עליך ספרים, ספרתים, פסטיבלים. חמתי סיפרה לי שיש עליך אפילו מחזמר בברודווי. ואני רואה אותך לנגד עיניי, הולך בשדרות ברודווי, מחלק את הכסף שהרווחת להומלסים של אפר ווסט, בווסט הנצחי שלך, והכיפה הזאת שנראית כאילו שקנית אותה בחנות של תיירים ברחוב בן יהודה. היית תייר, תרת אחרי נשמות אבודות, נשמות שבורות. שפחי כמיים ליבך נוכח פני אשר. שפחי כמיים, כמיים ליבך נוכח פני אשר. ולמה המוזיקה שלך כל כך שמימית? כי לא החשבת את עצמך למלחין חשוב כמו רבים, לא רדפת אחרי לעיתים. היית צינור, מחובר לישירות, להיכל הנגינה המסתורי. רצית להשיב יהודים הביתה, להשכין שלום בעולם, להשיב לב בנים על אבות. אוי שפחי כמיים, כמיים ליבר, נוכח פני שפחי כמיים, כמיים ליבך נוכח פני השם. פעם אחת ערב שבת בכותל, מניין קרליבך, ואנחנו מקפצים כמו משוגעים. ראיתי מישהו מסתכל עלינו במין מסתוריות כזאת, בלי כיפה, אולי תייר, אולי גוי, פעם ראשונה בכותל. בטוח שהוא אף פעם לא ראה יהודים ככה שמחים, מיין קרליבך. עכשיו אני מודה, אני הייתי בקטע של להראות לו מי אנחנו, איזה שמחה יש לנו. אבל אחרי קבלת שבת, רב דובידל חיפש מניין, חיפש חזן. לערבית, הסתובב על התייר הזה ואמר, Hey brother, you wanna daven? אחי, רוצה לו את החזן שלנו? אתה מבין, רב שלמה? רק תלמיד שלך יכול לומר דבר כזה. כי אתה נתת כל כך הרבה כבוד לכל אחד. כל כך הרבה כבוד לכל אחד. יפחי כמיים ליבר נוכח פני כמיים, כמיים ליבר נוכח פני השם. שפחי כמיים ליבר נוכח פני השם. שפחי כמיים, כמיים ליבר הבא. אביה גרינברג, ניהול מוזיקלי, איזה כיף, איזה כיף עם הנגנים המתוקים האלה. תודה רבה לכם. ועכשיו יש לנו את הזכות לשיר לכם סיפור שהוא מסמל את הניצחון של הרוח, של הקדושה. הסיפור של רב שלמה היה מספר על הגיבן הקדוש, שהיה ניצול שואה, שהיחיד שהעביר איזה מסר קטן מהרבי מפיאסצ'נה. בעצם זה מתמצת את התורה של רב שלמה. אני לא אגלה לכם, תצטרכו להקשיב לסיפור. הגיבן הקדוש. לפני כמה שנים,
ברחוב הירקון בתל אביב ראיתי יהודי זקן מנקה את הרחוב פניו היו יפות גופו שבור לגמרי השכינה הייתה נסוכה לו על הפנים ניגשתי אליו ואמרתי לו שלום עליכם ענה לי במבטא פולני עליכם שולם אמרתי לו ביידיש זיס היד יהודי יקר את אומר לי ואיפה אתם? מפייסת שנה הוא ענה הייתה זו פצצה בתוך ליבי פעם ראשונה שאני פוגש ניצול משם האם פעם אחת ראית את רבי קלונימוס קלמן שאלתי שוודאי למדתי אצלו כל ילדותי בגיל 11 הגעתי לאושוויץ חשבו שאני בן 17 שלחו אותי מחנה עבודה אין לי אף אחד, אני לבד בעולם המשיך לטטא את הרחוב קינדלך, תאיר הזיסה קינדלך, בתוך האש לוחש לי ואומר הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם הוא לעשות טובה למישהו אחר הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם לעשות טובה למישהו אחר אמרתי לו ידידי אני חסיד של רבי קלמן אולי תועיל לומר לי זה משהו בשמו הוא הביט בי ואמר אחרי המלחמה אתה באמת חושב שיש משהו שאנחנו זוכרים ואיך אוכל לתאר לך את קבלת השבת שהייתה שם מקדנו סביב הרבי כל הילדים אך דבר אחד אני זוכר שהוא אמר לנו שוב ושוב ולא ישכח כל החיים קינדלך תאיר הזיסה קינדלך מתוך האש הכל עוד מדבר הדבר הכי גדול הכי גדול בעולם ולעשות טובה למישהו אחר הדבר הכי גדול הכי גדול בעולם לעשות טובה למישהו אחר במחנה הבנתי שכל המשפחה שלי הלכה קמתי בלילה חשבתי לשים לחיי סוף אך שמעתי את קולו של הרבי בתוך אוזניי, קינדלך, טובה למישהו אחר? אתה יודע כמה טובות אפשר לעשות שם בלילה? סביבך על הרצפה, אנשים שבורים. כל הלילה ישבתי, עודדתי אותם וניחמתי אותם, וכך נשארתי בחיים. קינדלך, תאיר הזיסה קינדלך, תוך האש הכל עוד מדבר הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם לעשות טובה למישהו אחר הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם לעשות טובה למישהו אחר גם היום לפעמים אני מוצא טעם בחיי אני נכנס לים אחשוב קולו בתוך אוזניי הדבר הכי גדול, אתה יודע כמה טוב אפשר לעשות ברחובות של תל אביב? קינדלך, תאיר הזיסה קינדלך, מתוך האש הכל עוד מדבר. הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם, לעשות טובה למישהו אחר. הדבר הכי גדול בעולם, לעשות טובה למישהו אחר אוי, קינדלך, תאיר הזיסה קינדלך בתוך האש הכל עוד מדבר הדבר הכי גדול, הכי גדול בעולם לעשות טובה למישהו אחר הדבר הכי גדול בעולם לעשות טובה מישהו אחר
גוד יורצייט, כמו שאמר חיסקי סופר, גוד יורצייט, גוד יורצייט. יש לי את הזכות הגדולה להזמין חבר טוב, איש יקר, אדם מדהים, מוזיקאי מקסים, זמר, ועל הכל איש עם רוח מיוחדת, יצחק מאיר! ארון קשה! הוואו הרחמה הוא איפה שאתם בבית, לא אכפת לי איפה, כולם קמים לרקוד. ו... הרחמנו חיינו, חיינו ביקרבנו, ביקרבנו ביחיינו, סיבות המשיח. הרחמנו חיינו, חיינו ביקרבנו, ביקרבנו ביחיינו, סיבות המשיח. ולבניין ברי סמקדש ולחוויי העולם הבא. היה תלמיד שלי בכינור דוד. הוואו הרחמנו חיינו מזדקים קרבנו בואי לימות המשיח. הרחמנו זקנו ילקנו מקרבנו מקרבנו חיינו לימות המשיח.
אין צדיק בעולם. שמדבר שמתוך אהבת ישראל באים לאהוב את כל העולם כולו. כולם מתעלמים מזה. שיהודי צריך לאהוב את כל העולם כולו לתקן עולם במלכות שינדלת יוד. ואיך מתקנים אם לא מתוך אהבה? ואני יודע שאם שואלים את כל הצדיקים, יהודי מוכרח לאהוב את כל העולם, מתחילים לגמגם קצת. כן, כן, לא יודעים. אך כמר הרב קוק, הוא היה הגדול שבגדולים בענייני אהבה.
אהבת עולם יביא לכם, וככה כששמעתי את הצלילים של ניר סרוסי, ככה דמיינתי על כל התקופה האחרונה, חתנים, קלות, שכל כך רצו שניר ילווה אותם לחופה, אז תודה שלפחות עכשיו חיברת אותנו לזה, אבל אם אתה מסכים, גם בשיר הבא, אתה יודע, חתונות כל כך קטנות, לפחות כאן, עם ה... אתם כל כך מתוקים, וכל כך הרבה שעות כאן. אני מוחא לכם כפיים, אבל תדעו לכם שגם ההמונים בבית. תוציאו אותנו מכאן, לאולמות החתונות, אל השמחה, אל הריקודים, איזה כיף, איזה יופי. תודה רב שלמה, שעזרת לנו לפתוח את הלב, גם בעצם, וגם בשמחה, בורא עולם וקניין. שלם! בורא עולם וקניין, השלם זה הבניין. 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 סרוסי, מרובין, גני. יאללה, חתונה. Da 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 yo yo yo
da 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 שלמה, אני בטוח שאתה תסלח לי אם אני אצא מהניגון שלך, אכנס לניגון בעל שם טוב. תודה רבה, תודה משה שלם, תודה רבה. רבותיי, כמובן, אם אתם מבינים עברית, אז זה לא כל כך קשה להגיד בבוקר עד לכאן. כלומר, אם הכל טוב, אם השם מזורחת, אז לא קשה להגיד שלחות של מקום. אבל בלילות, חז ושלום, חז ושלום, כשחושך בעולם, מה יהודי עושה? אין עצה אחרת באמונתך בלילות. וכך אומר הבן הקדוש מאלכסנדר, כך הוא אמר, מדוע לא כתוב באמונה בלילות? מדוע כתוב באמונתך, אמונתו של הקדוש ברוך הוא? וכך הוא אמר, רבותיי, לא מספיק, לא מספיק שיהודי ימין בקדוש ברוך הוא, יהודי גם כן צריך לדום פעם איך שהקדוש ברוך הוא מאמין לעם ישראל. גבל, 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 אנחנו מברכים את כל עם ישראל שפעם ידברו איך שהקדוש ברוך הוא מאמין בעם ישראל. באמונתך, באמונתך, לא, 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 לא. ערב טוב. באנו כאן לשיר משיריו ולזכרו של הרב שלמה קרליבך, שפתח לכולנו את הלב, שאיר לנו כאלה ניגונים, כאלה תורות. איפה שאתם נמצאים עכשיו, זה שיר למען כלל ישראל, תשאירו איתי. Adabana, Adabana, Shalom Bach. For my brothers and sisters I pray, my brothers and sisters I sing.
Please let me ask, won't you please let me sing peace for you. Oy leman beit Hashem Elokeinu avak shatov lach. Leman beit Hashem Elokeinu avak shatov lach. For the house of Hashem, the house of Hashem, I wish the best for you. This is the house, the house of Hashem, I wish the best for you. For my brothers and sisters I pray, my brothers and sisters I sing. Please let me ask, won't you please let me sing peace for you. Leman achai v're'ai, leman achai v're'ai. Adavana, adavana, shalom bach. Leman beit Hashem Elokeinu, avak shatov lach. This is the house of Hashem, I wish the best for you. La la la, Hashem Elokeinu, avak shatov lach. אנחנו פה עם התזמורת המדהימה הזאת, איזה כיף. אנא השם, אנא השם, כי אני עבדך. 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 אוי, אני עבדך ברמתך, אני עבדך ברמתך, אני עבדך ברמתך, פיתחת למוסרי. כיף, משה. יש לי הזכות להזמין לפה רבי יצחק מאיר. כי מציון תמבזת אורה, יונתן
דבר השם ירושלים היא מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים היא מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים מאיר, והלהקה המדהימה פה של אביה והחברים. לפני כמה שנים עמדתי על יד הכותל בליל שבת קודש ושפכתי את שיחי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וראיתי יהודים עומדים על יד הכותל מתפללים יודעים איך להתפלל מגישים את עצמם בבית שם והיברתי מאחוריי וראיתי איזה סוג יהודי אחר יהודי שלא יודע איך להתפלל אבל הוא מתפלל ריבונו של עולם תלמד אותי איך להתפלל ונזכרתי פאר וכבוד נותנים לשמו הם הצדיקים שנותנים פאר וכבוד לשמו אבל יש עוד יהודי אחר יהודי קדוש צלה ורינה לזכר מלכותו לפעמים הוא שוכח אבל כשהוא זוכר שיהודי הוא מתמלא שמחה ואגיד לכם רבותיי האמת אני לא יודע מי יותר קדוש, מי יותר חמוד אבל אני יודע דבר אחד שכולם יהודים קדושים ובחינו כולם, בשביל כולם ולמען כולם שלום עליכם ובאמפר וכבוד לכבודו של רב שלמה זיכרונו לברכה התאספנו כאן קצת להיזכר ללמוד מתורתו מפיה וכבוד נותנים לי שמות
פייר וחבוב עוד נותנים לשמור נותנים לי ישמור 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 ויצרה ורינה לזכר מרחובתו ויצרה ורינה לזכר מרחובתו פייר וחבוב עוד נותנים לשמור נותנים לי ישמור פייר וחבוב עוד נותנים לשמור נותני לשמוע עוד צהלה אוי ורינה לזכר מרחותו צהלה ורינה לזכר מרחותו טה-רה-רה-טי נה-נה-נה-נה-נה-נה אי נה-נה-נה-נה-נה את הגאון ממש, וכל הנגנים כאן. רב שלום היה מסתדר איתכם, נראה לי טוב. אז אנחנו בחצר קלבך, אומרים גוטיורצייט. אמרתי את זה השבוע שעבר ברדיו, ואנחנו באמת משודרים ברדיו כל חיים מיוזיק, שאני חלק מהמשפחה הזאת. זה כבוד גדול. אז אמרתי את זה כבר שם, שאני את אהבת השבת, קיבלתי מרב שלום. ממש, אהבה גדולה, את הדבר הזה של לבוא הביתה ולחייך ולנשק את הילדים ולרקוד איתם ולשיר זמירות שבת, לאהוב את היום הזה. זה קיבלתי ממנו. טעם חסידי עמוק של יקה כמוני שהגיע מברלין.
אז הנה אחד השירים המיוחדים שאני זכיתי באלבום שלי להוציא. באמת שיר כל כך עמוק, עם הודעה אינסופית לקדוש ברוך הוא. רב שלמה עבר את הימים הכי נוראים בהיסטוריה אולי של עם ישראל כילד קטן, ואז הוא יוצא והוא שר לעולם: ריבונו של עולם, מעולם קיווינו לך, אף פעם לא הפסקנו להאמין, תמיד תמיד. וזה מה שרב שלמה עשה תמיד, הלך בקרנות הרחוב, רבי מקרן הרחוב, וחיבק ונשק ודאג ותרם ונתן ועודד. הלוואי שנהיה קצת כאלה, הקורונה תהיה הבעיה האחרונה שלנו. הטוב כי אילוי לא יכולו רחמך וימר אחר. הטוב כי אילוי לא יכולו רחמך ו כי לא בבוי סמור, כי לא בבוי סמור, כי לא יסמור חסונך מיוי לא קיווינו לא
שלמה לימד אותנו ששיר טוב זה שיר שאפשר גם לבכות ממנו וגם לצחוק ממנו ולרקוד איתו. יואל, תודה רבה על ההפקה הנפלאה, באמת, איזה יופי, איזה במה, להגברה, לתאורה, הכל פה מדהים, ואביה, שוב פעם, אין לתאר ואין לשער. אני על במה שקרה לבך, אני מתחיל לדבר כמו רב שלמה, זה בעיה. אז הנה אחד השירים המיוחדים, שגם זכיתי להוציא. ויבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות, כמה אנחנו צריכים את זה עכשיו. גבל. בשורות טובות, סבנו, סבנו. ויבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. ויבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. ויבשר לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. One, two, three, four, we must tell no one, no. The soy voice, soy voice, yes, your voice, velejo voice. We must tell no one, no. The soy voice, soy voice, yes, your voice, velejo voice. We must tell no one, no. The soy voice, soy voice, yes, your voice, velejo voice. Soy hoy estoy voy Yeshua y Sveneto Viva solo ando Soy hoy estoy voy Yeshua y Sveneto Viva solo ando Soy hoy estoy voy Yeshua y Sveneto Oh, oh, oh.
Barcelona, besoy nois toy boys, yishova boys venechomo. Toda rabba. שלום לכולם בבתים, איזה כיף להיות אתכם פה בזום, אבל כולם בבית, במטבח, בסלון, רוקדים איתנו. אורך ימים אף יהיו ויראו בישועתי, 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 אורך יומים אבא מסביעהו והראו בישועתי, אורך יומים מסביעהו והראו בישועתי, אורך יומים מסביעהו והראו בישועתי, אורך יומים מסביעהו שישי חדש ובירננה, אוי ובירננה נעלה, שם נשישי חדש ובירננה, אוי ובירננה נעלה. Yeah.
גם נשיר שיר חדש לכולם. תודה רבה, איזה יופי. נפתלי קמפה, יצחק מאיר. אהרן רזל, איזה יופי.